הצטרפנו אליו. יש פה משהו. כן, יש. הצטרפנו אליו. זה 360, אז הוא אמור לקחת אותו כל הזמן. משהו יפה. נראה בגובה הזה שהטרמיקות הן יציבות. ברמות עולים המעל לסרט שונו מדוד, אני בהמשך החצת מגידו בגובה 2.5. שלי, יש שם תהיות, אני צריך להגיד. הוא מחדד יפה. ציפורים, תראה כמה ציפורים. וואו, ציפורים עלינו. רוח איתן. האמת שאני לא צריך להזיז, זה 360, אני לא יודע למה אני מזיז מתוך הרגלים. הוא חותך אותנו חופשי. כן, הוא מחדד. אבל הוא חותך, כאילו, כן. אכפת לו מאיתנו. עוד אחד בזמן שלנו. עוד אחד איתנו. עוד אחד, וואלה. שלישייה. מייק וויסקי. בלו. מייק וויסקי עלה גם. זה מייק וויסקי? כן. יפה. וואלה. יושב לנו על הזנב שלו. יושב על הזנב. ממש לא בסדר. זה שם אותנו פה. וכל הזמן חותך אותנו. לא נורא. אם הוא רואה אותנו זה בסדר. כשהוא נכון אלינו הוא לא רואה אותנו. לא בטוח. עכשיו הוא רואה אותנו. עכשיו. אבל יותר הוא חותך. יא מניאק! כל מייק וויסקי, 3,000 על